שלום וברוכים השבים אלינו למפגשים מוזיקליים עם נגני התזמורת הפילהרמונית. הכינו מראש דף וכלי כתיבה כי אנחנו מיד מתחילים. מוכנים? הגעתם בדיוק בזמן לחגיגות 250 שנים להולדתו של המלחין לודוויג ואן בטהובן. הצלילים שלו הם הצלילים שפתחו את המפגש שלנו, וכמו ששמעתם הם מאוד סוערים, כיאה לצלילים שמגיעים מעיר המוזיקה התוססת וינה. נגיד שלום גם לנגני התזמורת שהגיעו לכאן היום. סעידה עם הכינור, ז'ניה והוויולה, ויעקב והצ'לו. או, הקריאה הרועמת. כן, כך פונה אלינו מלחין שמאבד את שמיעתו. כי בעוד בטהובן כתב את הצלילים האלה, הוא כבר ידע שיום אחד הוא לא יוכל לשמוע אותם בעצמו. ואין דבר נורא יותר ממלחין מלדעת שיום אחד הוא לא יוכל לשמוע את הצלילים שהוא עצמו כותב. אבל כמו כל מלחין טוב, בטהובן משתף אותנו בכל התחושות שלו, בצלילים שהוא כתב לסימפוניה החמישית שלו. שקט, שנשבר ב4 צלילים רועמים ודרמטיים, ואחריהם דממה. ושוב, אבל נחרץ ונמוך יותר. ואז הרעיון נדחק קדימה ומתחיל להתגלגל במפל של צלילים שפוגע בנו גל אחרי גל. כן, כמו שבדרך כלל אפשר להבין, אצל בטהובן כל רעיון הוא צליל. אפילו רעיון התקווה, שמגיע באופי לגמרי אחר, שירתי, לגאטו, מתוח ורחב, עם קשת עולה ויורדת. באותם ימים כתבו הרבה מוזיקה כזו עם 2 רעיונות מנוגדים. רעיון אחד שמוצג בהתחלה ומיד אחריו רעיון מאוד שונה עם אופי אחר לגמרי. מעניין איך יישמעו 2 הנושאים האלה כשבטהובן ישמיע אותם יחד. כן, וכששני הנושאים האלה מושמעים ביחד אנחנו מרגישים כמה טוב הם עובדים יחד, נכון? בטהובן בחר את הרעיונות המוזיקליים שלו היטב. אם נוסיף גם את הוויולה, פתאום הצליל יתרחב ואנחנו נשמע איך הכל מתאגד. כן, זה פשוט עובד. 3 הכלים כאילו הופכים ליחידה אחת שמביאה לנו את הצלילים של הסימפוניה החמישית של בטהובן. אנחנו נשמע מיד את כל צלילי התצוגה. נסו אתם בבית לגלות האם בטהובן בוחר לסיים עם הרעיון הראשון או עם הנושא השני. הסימפוניה החמישית.
כן, בטהובן אכן היה מלחין מאוד מאוד מוכשר. אפילו כילד, אבא שלו מיד זיהה שיש מידת כישרון ואפילו מחוננות אצלו. וכבר מגיל 5, בטהובן מתחיל לנגן. בגיל 14 הוא מצטרף לתזמורת חצר, ולא רק זאת, הוא גם מתחיל להופיע בעצמו. לא מעט הוא ניגן בפני השכנים שלו כדי לזכור בעל פה את כל הצלילים של המנגינות שהוא רצה לנגן בקונצרט של אותו הערב. ובגיל 17, בטהובן עוזב את ביתו בבון שבגרמניה ועובר לווינה, באוסטריה. העיר שבה הכל קורה, מוזיקאים מלחינים והקהל נוהר בהמוניו אל אולמות הקונצרטים ואולמות האופרה כדי לשמוע את היצירות החדשות שהמלחינים כתבו במיוחד עבורו. כך למשל באותם ימים הקהל דיבר בהתרגשות גדולה על האופרה של וולפגנג עמדאוס מוצרט, נישואי פיגארו. אתם תוכלו לשמוע כבר מהצלילים הראשונים את ההתלחשות של המשרתים כשהם מתכוננים לחתונה של פיגארו המשרת ובחירת ליבו סוזנה. מיד אחר כך טרמולו רועד שמעלה את המתח, ומוצרט מכניס לנו מעבר שמזרז קצת את בוא החתונה. יש שם תחושה של חוסר שקט, כאילו יש מתח בין הרוזן למשרתים. מה בדיוק עוד כתוב בתווים? אני זוכר גם מהחזרה, היה לכם מין גל כזה של צלילים שמטפס ואחריו חוזר עוד אחד כמו הד. מעניין אם אחרי כל הרעיונות האלה מוצרט פשוט יסיים את הפתיחה לאופרה שלו, או שהוא יתחיל לחזור על רעיונות פעם נוספת. נסו להקשיב טוב ולגלות האם הוא באמת משאיר את הרעיונות שם, או חוזר עליהם פעם נוספת, וכתבו על הדף שלכם. המוזיקה הזאת נכתבה לפני יותר מ-200 שנה ועדיין היא נשמעת רעננה כאילו כתבו אותה אתמול. אפשר ממש להרגיש שהמוזיקה הזאת ניצחה את הזמן. אבל זה לא הפריט היחידי בחדר שמביא איתו זיכרונות מימים אחרים.
חלקם מאוד מאוד רחוקים. ז'ניה, ספרי לנו קצת על הוויולה שלך. הוויולה שלי בעצם היא תינוקת, בת 7. בנה אותה פיליפו פסר, הוא בנה כלים איטלקי, שהוא גם חבר שלי. ומה שהכי מרגש אותי ולמה אני אוהבת אותה כל כך, כי הכלי הזה הוא מותאם לידיים שלי ולנשמה שלי ולבקשות שלי. כך שכל פעם שאני מנגנת אני מרגישה שלמה עם זה, כאילו שזה המשך ממני. טוב, בת 7, הוויולה. מעניין בין כמה הצ'לו. בערך הצ'לו בין 250. בנו אותו בגרמניה, בעצם בזמן של בייטהובן. אני כל כך אוהב את הצ'לו הזה, שזה מאוד מאוד קרוב לקול של בן אדם. 7,250. מה שמשאיר אותנו עם הכינור של סעידה. סעידה, בן כמה הכינור הזה? הכינור הזה נולד שנה לפני שמוצרט נולד. הוא נולד ב-1755 באיטליה, והוא עבר הרבה מאוד ידיים, ובאיזשהו מקום מה שמרגש אותי זה שיש לי את הזכות לנגן על כינור שכל כך הרבה אנשים לפניי ניגנו עליו. אז אני מרגישה שאני כל הזמן מנגנת ואני לא לבד. וואו, מדהים. אז יש לנו פה 3 כלים שמגיעים בעצם מכל כך רחוק בזמן, שחלקם היו בנויים כבר כשמוצרט כתב את הצלילים שאנחנו שמענו. זה ממש מדהים. אנחנו נשמע ריקוד מינואט שמוצרט חיבר לכלי קשת. הוא מתחיל בקצב הליכה מאוד ברור, מאוד מודגש, והמוזיקה שואלת ואחר כך גם עונה. בהמשך היא נהיית הרבה יותר ריקודית, הרבה פחות מודגשת ומותאמת, ממש מתחילה לרחף. אפשר לשמוע כמה צלילים מהנושא השני? כמו תמיד, 2 רעיונות שונים ומנוגדים אחד לשני. אבל מעניין עם איזה מהם מוצרט יחליט לסיים. האם הוא יבחר לסיים עם הנושא הראשון, או דווקא עם הצלילים המרחפים של הנושא השני? בואו נשמע. אחרי הצלילים האלה, בטהובן ידע
שמוצרט צריך להיות המנחה שידריך אותו הלאה בדרכו המוזיקלית. אבל האם השניים בכלל נפגשו? כאן אנחנו נצטרך לרדת מהרכבת שממשיכה אל וינה, זו התחנה שלנו. אבל במפגש הבא אנחנו נמשיך במסלול בין כל המלחינים, ואז אולי נוכל לגלות את התשובה. אנחנו נודה לנגני התזמורת הפילהרמונית שעזרו לנו עם הצלילים הנפלאים שהם הביאו. תודה לסעידה, לג'ניה וליעקב, ותודה רבה גם לכם. שילחו לנו את התשובות שלכם, אנחנו ממש סקרנים לדעת מה כתבתם. ואנחנו ניפרד בצלילים.